אז סונו שחררה את המודל החדש שלה ליצירת שירים, סונו V5. אז בעיקרון, אנשים שיש להם סונו בתשלום יכולים להשתמש בזה כמה שבא להם. והם יכולים לקבל שיר מלא עד 8 דקות אם אני לא טועה. אלה שמשתמשים חינמים בסונו, כמוני למשל, יכולים לקבל רק את הדקה הראשונה של השיר, כאילו 60 שניות מהשיר. אבל התוצאות מדהימות, תקשיבו, אתם חייבים לשמוע את זה. סימפס. אם אתם רוצים ליצור שיר כזה משלכם, תתקינו את סונו בחנויות האפליקציות, או אם אתם באינטרנט, תחפשו בגוגל suno.com.